מוביל אותי ככה? מה, אתה נורמלי? מה אתה עושה? אני מאבחן עם עליו. מאבחן עם עליו? תראה לי לראות, די, אתה מפריע לי לריכוז, איך נקנקישת? יאללה, מה אתה תופס עליי טוסי? גור, וואו, תראה, הנה מלכת כיתה טלי הוד רוכבת על גמל שלמה. מה, איפה? אני לא רואה, אני לא רואה. לא ראיתי כל כך טוב, היה לי דבע ז'ו. מה זה? מה קרה לנמלה שלי? היא נעלמה. מה? וגור, אולי זאת עונת הנדידה שלה. וואח, מה, אתה ענת לי את הנמלה? מה פתאום? אל תצ'קלף עליי. לא? אל תצ'קלף עליי. לא מצ'קלף עליך. אז מה אני אעשה עכשיו? את מה אני אבחן? מה מצאתי ולא ידעתי? מה זה גור? מה מצאת? מצאתי מסטיק גדול. תביא לי גם, עם כיבודי. לא רוצה, המסטיק שלי ברשותי. מה זאת אומרת, גור? תביא לי גם, אני רוצה לאכול את המסטיק הזה. טוב, אני אתן לך חצי. לא, גור, שום חצי, אני רוצה לאכול את המסטיק הזה בשלמותו וזו זכותי. לא רוצה, לא רוצה. גור, תביא לי את המסטיק. תביא לי את המסטיק הזה, לא רוצה לאכול. גור, רוצה. מה זה, עד מתי נריב ככה על מסטיק פעוט? בבעיה קשה, קובע שי, לא 1-0, 2-0, 3-0. יש, ניצחתי. אני אוכל את המסטיק. גור, אל תאכל את המסטיק הזה. למה? למה? כי הוא מהרצפה. אז מה? אם כלב השתין על זה. אוי, באמת, איזה כלב מסתובב לנו פה בקרבונקל. גור, אסור לאכול דברים מהרצפה. אני פעם אכלתי גויאבה מהרצפה, ומאז יש לי תולעת ענקית בתוך הבטן. תולעת? כן, תולעת ענקית. אתה מצ'קלף עליי. אני לא מצ'קלף עליך, רוצה אפילו לראות? הנה, תשמור, מה אתה עושה? איזה גס! מה כל כך גס פה? שאתה ככה מרים את החולצה, מה, אתה רוצה להישאר ארגונקו? לא. אני בסך הכל רוצה שתראה את התולעת שיש לי בתוך הבטן. לא נכון, אתה רק רוצה את המסטיק שלי. אני צריך את המסטיק הדפוק שלך. אני בסך הכל דואג לבריאותו של החבר הכי טוב שלי. טוב, אז אני אוכל את המסטיק. כזאת תולעת ענקית יש לי בבטן, כזאת. יש לה קרניים כאלה, והיא אוכלת אותי מבפנים, ככה, די. יש לה זנב כזה מפרפר, ככה. הלו? שלום, לאן הגעתי? לא יודע, לאן התקשרת? לא יודע, אני הרמתי, אתה התקשרת. מה פתאום? אני הרמתי, אתה התקשרת. מה פתאום? אתה הרמתי, אני התקשרת. מה פתאום? מה אתה מצ'קלף עליי? זה הזנב של התולעת המפחידה שלי. ומהזנב שלה היא הולכת ככה בחוליות כאלה. רך, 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 רך. קשה, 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 קשה. רך, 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 קשה, רך. לא קשה ולא רך. מה אתה מצ'קלף עליי? אני לא מצ'קלף עליך, גור, בוא תראה את התולעת שלי. היא באורך 120 קמ"ש לפחות. רך, רך מורות, רך, קשה, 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 רך, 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 קשה, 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 רך, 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 קשה, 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 רך, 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 קשה, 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 קשה. תגיע כבר לסוף. מה קרה, גור? קצת קשה אז נשברים? לא, כבר יש לי שפשפת באזור המלחציים. וואו, זה גרס! גור, איך אתה מדבר? קצת דרך ארץ. דרך ארץ? דרך ארץ? את כל הארץ כבר עברנו דרך התולעת הזאת שלך. תגיע כבר לסוף. טוב, רך, קשה, ובקצה השני יש לה כיפה. כיפה? כן? מה, זו תולעת דתייה? לא דתייה, מסורתית, חובשת כיפה. אתה מצ'קלף עליי? לא, תרגיש אותה, היא אפילו בועטת. וואו! אתה רואה שלא צ'קלפתי עליך, גור? עכשיו, כדאי לך לא לאכול דברים מהרצפה, אז תזרוק מיד את המסטיק הזה. טוב, בסדר. מה זה? מה זה? למה אתה אוכל את המסטיק שלי? כל מה שסיפרת לי זה היה צ'קלוף. זה בכלל לא. זה היה צ'קלוף אחד גדול. זה בכלל לא. מה בכלל לא? זה בכלל לא מסטיק. זה חילזון!